מה קורה הזוכה הגדול? אופוריה מטורפת, כיף גדול, התרגשות, כל הדברים האלה ביחד. מצליח להבין שזכית? אתה מבין שזכית, אתה עוד לא מעכל, זה גם יגיע. הייתי אותך עוד במלון, עוד לפני שנכנסת, האמנת שזה מה שיקרה כמה חודשים אחר כך? אי אפשר לדעת דבר כזה, שוב, היו הדחות בבית שטרפו את כל הקלפים, לאט לאט אתה לא מצליח להבין מה קורה, אבל אתה כן מתפלל, אתה כן מאמין, אתה כן מקווה. למה לדעתך התחברו אליך? הבאתי את עצמי לבית הזה, באתי הכי פתוח שיש, באתי הכי אני, ואני מאמין שאנשים יתחברו לזה. עברת דרך לא דרך בבית, גם מבחינה חברתית וגם מבחינת זוגיות. בתוך האח הגדול זה דבר מאוד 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 מורכב, לטוב ולרע. היא לפעמים מרימה אותך, לפעמים היא מורידה אותך. שוב, אמרתי את זה גם בבית, אף זוג לא בא ושולף מצלמה ועושה לייב ומשתף ריב שלו, או סיטואציה כזאת או אחרת. יש לזה את היתרונות ויש לזה את החסרונות, אבל שוב, מה שצריך לקרות קרה. פרק עם שני נסגר הסופית? מה שיש ביני לבין שני, אנחנו נדבר בינינו, אנחנו נשב ונדבר. אני חושב שהלב של שני במקום אחר. ראיינה אחר כך ואמרה שהיא לא התכוונה שהיא נפרדה בגלל הסיבה הזאת, אלא פשוט... שני יודעת את הסיבות שלה, ואתם תקבלו את התשובות אצלה. זו גם להיות ספר? אני לא יודע, אני באמת לא יודע. אני יוצא למציאות, לא למה שנכנסתי, אני יוצא למשהו אחר לגמרי. אני סקרן בעצמי לדעת מה אני הולך לעשות בעתיד. איך זה שמגיבים ומדברים על האופי שלך? האמת שזה ריגש אותי מאוד, אתה יודע, אתה מנותק שם מאוד, אתה לא יודע מה יוצא, מי אתה, איך אתה, וכשנכנסו הדיירים קיבלתי איזה אינדיקציה מסוימת לגבי מה שקורה בחוץ, וזה שימח אותי מאוד. מה תעשה עם הכסף? אמרתי להם, אני עוד לא יודע, אני באמת לא יודע, אני עוד לא שמה, אני עוד פה. יש כעס על שאול שהוא לקח 50? שיהיה לו לבריאות.